השעה עכשיו 2:57. האודישן הבא שלי רק באיזה 4, אבל לפחות אני לא אהיה לבד. הבנתי לה את הצורה עכשיו. אימא, ממש הבנת אותי. תקשיב, אני חשבתי שזה בן אדם זר. באתי לה רעה. העתקת, סתם לא, זה בכוונה. גם אירום עושה אודישן. כן. וואי, התגלחת. כן. עכשיו אני שמה לב. מהמם לך, אתה נראה בן 6 ככה. אני נראה מהאדמס פמילי. עוד שעה אודישן. שיהיה בהצלחה. אנחנו מצלמים עכשיו טיק טוק. גם אליי וגם אליו, תעקבו. תעקבו מיד. ואז תראו את הקרינג' הטהור שלנו. כן, טיק טוק שואו. אהלן שלום, בוא לסובב את הכדור. בסיבוב של תרנגולת להצביע, למטה להצביע, למטה להצביע, למטה סתם כמו שרוצים. מעבר אנושי. אהלן שלום, בוא לסובב. וואי, אוי, זה איקוני. תגיבו לנו אם גדלתם על זה. אנחנו כן רוצים אתכם איתנו, וכרגע הכיוון הוא טוב, אבל זה עדיין לא סופי במה. כן. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted. אבל אני מתקשר לבשר לכם על הצבע הנהדר שנבחר לכם, וממש הבאתם את זה על עצמכם. אדום. בדיוק. די, תקשיב, אני רציתי את זה בטירוף. יש, יש, איך אני שמח. יו, איזה כיף. זה היה ממש אובס, כאילו, הסתכל על זה, כאילו, גם בשני האודישנים באתם עם האדום, זה היוטיוב, זה כאילו, זה הכל שם. זה אנחנו. כן, אדום. כל צועק אדום. מעולה, אני שמח לעצמך, אז הצבע יהיה אדום. יש לי משהו לספר לך. בדרך כלל אני לא כזו דרמטית. אני הולכת לעזוב את ניקיטה בזמן הקרוב. זה סוד שאסור לך לספר לאף אחד. אני ואלרום התקבלנו למרוץ למיליון. ממש רציתי. לא יכולתי לספר לך, כי היינו חתומים כאילו על הסכם סגור. אוי לכם, אם אתם עוד אחים ראשונים, אתם מבינים. אנחנו בלחץ מזה ממש. מתי תתחיל? תרגיש את הלב שלי. כן. די. וואי, פתח אלרום, זה. סוף סוף מתרגש, כן. ממש. את לא מבינה איזה תהליך עברנו. אני... הייתי בטוחה שזה, ולא אמרת שום דבר, באז הרעיון. לא, ובגלל זה גם אמרתי לך שיש לי משהו חשוב לספר, וזה לא סתם. רגע, אבל לאן אתם תסיעו ומתי? עוד שבוע. כן. רגע, ולאן? אין לנו מושג לאן. אתם לא יודעים, אוקיי. אולי זה יתחיל גם בארץ. רוצה לנחש איזה צבע אנחנו? זהו, רציתי לשאול. תנחשי. מה, סגול? זה מאוד קשור אלינו. סגול? אלינו, יוטיוברים. אה, דוב. כן. לא, כי סגול בעיין לבטל היום. נכון, כן. אני לא רוצה לייקס. די, רגע, אף אחד לא יודע? אף אחד, האמת ש... אבל לא יודע. את הבן אדם הראשון... במשפחה, כאילו? שיודע שהתקבלתי. ניקיטה ידע על כל התהליך, הוא עדיין לא יודע שזה כן סופי. את הראשונה שיודעת שזה כן סופי. מתי קיבלתם תשובה שזה סופי? האמת שאתמול, מחר... תובעת עליי, כאילו. עברתי עלייך. לא, לא, זאת לא מתיחה בכלל. אני נשבעת לך. נו, אוקיי. מחר יש לנו את התמונת יח"צ. גם אני הולכת לחתום על החוזה. הייתה תחושה שיש לך משהו. ואני חושבת שזה צעד גדול, ובגלל זה עדיף שאני אגיד לפני. ואנחנו נפגשים עם יהודה לוי לצלם. חמוד. ממש. די, סוף סוף, תקשיבי, אחרי כל כך הרבה זמן שהיה לך לגיעות קטנות. ואת רוצה לדעת כמה זמן אני מסתירה את זה? כמה? בערך כמעט חצי שנה. שאתם כאילו מתקדמים בשלבים. כן. זהו, כי היית אומרת אם לא התקבלתם סופית, וזה היה חשוד, כי לא אמרת שום דבר. כן, וזה גם למה הגברתי את הכושר שלי. כי התחלתי כאילו להבין שזה זה, וניבלתי מזה שאני מתנשפת אחרי הליכות, זה, לבריאות שלי זה לא היה טוב. נכון. והבנתי גם שאני לא אוכל לשרוד ככה במרוץ. נכון, איזה מוזר. ממש מוזר. וואי, ממש מקווה. כאילו גם אני לא חילה. אני מרגישה בחלום, אני ואירום, יש לנו תסמונת המתחזה, אנחנו אומרים מה זה לא מגיע לנו, זה כאילו אנחנו מרגישים... הכי מגיע לכם בעיקור. ברור, אבל כאילו... גם אתם מצחיקים, זה הקטע, כן, זה יהיה... כן, אבל... המצחיקים האלה שבא אחרי אותה המסך... כן, אבל את מבינה שכאילו, אנחנו לא... כאילו מרגישים שכן מגיע לנו את זה, אבל מצד שני מרגישים שלמה שיקחו אותנו, יכולים לקחת אנשים הרבה יותר טובים מאיתנו. לא יודעת, זה... אם את מאמינה בגורל, זה הגורל. כן. כנראה שזה שלא. שזה היה צריך לקרות. בדיוק, גם אם לא, לא יודעת, תגיעו... אני מקווה שאתם תגיעו לשלב יפה, כן? גם שיראו אתכם, שיכירו אתכם, כאילו אתם
אנשים מיוחדים, תקחו את זה בכיף. כל הזמן אמרנו כאילו מה שיהיה ומה ששלנו שלנו, וכשגילינו שזה זה, את לא מבין, אנחנו... יו, איזה כיף! אני כל בוקר... הוא הכי מגיע לו, כן, ברמות. כאילו, עזבי את זה, מגיע לך. ברור, לא, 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 אני מבסוטה בשביל שנינו, בשבילו רציתי את זה בטירוף, אנשים אחרים, חברים, וזה אני לא יכולה לספר, ואת לא מבינה כמה קרה לי שישבתי עם חברים והם שאלו אותי מה חדש, או שנגיד כאילו מה קורה בחיים. שגרתי? כן, אני אומרת הכל שגרתי. זה היה לי ממש קשה לא להגיד, אני כל הזמן הרגשתי שאני משקרת, גם בעלי לסדר ששאלתם אותי ודיברנו וזה, והרגשתי שאני משקרת לכם וכל כך רציתי לספר, אבל אמרתי, אם אני פותחת פה, יתבעו אותך. כן, אם עכשיו מישהו יספר את זה, אני לא יכולה, מבינה? וגם הרגשתי שחלילה, אם אני אספר וזה לא יקרה, אז נדפק, כאילו, תראה, זה מבאס, עכשיו להגיד לך שומעת, זה לא. כן. וזה היה מלא שלבים, שלבים פיזיים, נפשיים, אודישנים, תראה, של אינטראקציה. בשביעי לחודש הזה אנחנו... אז את לא תהיה בארץ פה. אין לי את הדרכון עליי, הם לקחו לי הכל. יש לי מולדת בסוף. נכון, האמת אמרתי את זה להורים, יש לו מולדת שם. אמרת? ב-15, במידה והוא יישאר שם. אה, זה לא בית לחוצה לחיסונים. כן. כי במה יש לה קמפיין לחול, ואני כזה קמפיין לחול. כן, גם למה עשיתי חיסונים, כי הייתי צריכה לכל מדינה, וגם למה עשיתי רישיון ידני. אבל בסוף ויתרו על הרישיון הידני. למה? לא יודעת. אתם לא תינוקו בסוף? אוטומט ומונית. יש לי משהו לספר לך? אבל נכון לך יש? כן. את צריכת להיות בפסטיגה. לא, הלוואי. הלוואי. טוב, חשבתי שזה זה. אבל את כן הולכת לראות אותי על המסך. מה? איפה? מרוץ המיליון משהו? כן. עם ניקיטה? לא. עם ענבל בסוף? לא. מישהי שאני מכירה? אלרום. אלרום? התקבלנו. באמת? עם אלרום? כן. מצחיק. אמיתי לגמרי. כן, בסדר, אין לי סי, זה לא אחד בפריל, אין לך מה שקורה. כן, נכון. אני גם לא שם מתיחות. עולה מגניב, אלרום זה יהיה מצחיק כי הוא מצחיק. ואת? את. כן. עולה מגניב. לא ציפיתי לאלרום, למרות שאתם יודעים משהו. את נראית לא מופתעת. לא, כי זה לא מפתיע אותי שתעשי משהו כזה, לא ציפיתי למשהו אחר שתגידי. אה, באמת? כן, ציפיתי למשהו כזה, אני הולכת להופיע בבלה בבלה, קיבלתי זה, כאילו, וואלה. אני כבר מכירה את מה שאת אומרת. כאילו, אני שמחה בשבילך, כן, זה ממש מגניב. אני כאילו, אמרתי לאל בדיוק לפני איזה שבועיים, שאם היה יצא לי איך למרות המילון, הייתי הולכת. וואלה. אבל פשוט לא השנה, כי אני לומדת, אבל שנה הבאה נגיד יש לי איזה חצי שנה, אבל הם לא מצלמים את זה כל שנה, פשוט זאת הבעיה. היית הולכת עם יעל? כן, הייתי הולכת. וואי, זה מטורף, תקשיבי, את הולכת להיות כאילו, אנשים הולכים לדבר איתי עלייך כל הזמן. עכשיו זה כאילו אני... בסה. לא, לא, כי אני אגיד לך מה, כי אנשים כל הזמן מדברים איתי עלייך בגלל היוטיוב, אבל עכשיו זה יהיה כזה, איי, זה לא בדודה שלי הייתה במרוץ המיליון, זאת אחותי הייתה במרוץ המיליון. כן. יש בזה משהו מגניב, בסדר, אין לי בעיה עם זה. כאילו, במילא אני אחטוף את זה מהיוטיוב או שאני אחטוף את זה מפה, זה לא משל מאיפה זה יגיע. אתם היוטיוברים היחידים שיש עוד? אנחנו היוטיוברים נראה לי היחידים, אין לי מושג. בטח יש עוד כוכבי רשת. זהו, אין לי מושג, אני משערת על כמה... אה, כבר פרסמו כמה, נכון. למה אתם עדיין לא? כאילו מפרסמים כל פעם... אני שמחה שלא מפרסמים עלינו, כי זה מלחיץ אותנו קצת. אנחנו כן מעדיפים שאף אחד לא ידע. תלבושת... פעם ראשונה שנראה מרוץ המיליון. תלבושת לכל מיליון. אני לא צריכה בחדר. אלרום לא ראה מרוץ המיליון. כאילו זה נחמד, אבל אני לא כל כך רואה ריאליטי. אנחנו לחוצים. כי... זה לחץ טוב. כן. זה ממש הביא לך בוסט טוב. זה לחץ טוב של מה יהיה, האם זה טוב, האם זה רע, האם אני עושה טעות, האם זה הדבר הכי טוב שיקרה. ריאליטי יכול... אנשים מפרשים, זה כמו שמישהו אוהב ספר ומישהו לא אוהב. כן. זה אותו דבר, זה על הכל. אני גם מפחדת איך אני אצא, מה אני אעשה. אני ממש מפחדת שאני לא אכיר את עצמי. אבל זה הגיוני. כאילו, את לא יכולה לשלוט, את נמצאת בסיטואציה, זה כמו להיכנס, זה כמו שהייתי בקנדה. פתאום, אני לא שואלת על הסיטואציה, אני לא יודעת כאילו איפה אני. זהו, כן. אני כאילו מכירה את עצמי איך שהייתי בצבא, ושהייתי תמיד כזה פייטרית ועוזרת וזה, אבל איך היא תדעי איך זה יהיה במסגרת אחרת. אם ייתנו לך משהו עם גבוהים? אני אצרח את החיים, אני אבקה. ואת עשית? אני אעשה את זה לצערי. אני אעשה הכל. אני פשוט עדה, כאילו, הפחד שלי זה למות מזה. את לא אבל. אני לא חושבת. ברור שלא, אבל כאילו, הכל מפחיד, אבל בא לי לקפוץ למים. מתי זה אמור לעלות? 2024. הם גם כל הזמן בדקו איתנו מה עשינו בצבא, והאם אנחנו רגילים לתנאים האלה. כאילו, הם כל הזמן, ואת תהיי מוכנה לקום ב-5 בבוקר? ואני כזה, כן. כאילו, זה חלק מה... כן. ואת תהיי מוכנה לא לישון ולא לאכול? ואני כזה, זה מה שעשיתי בצבא. כאילו... אוקיי, לא לאכול זה בעייתי. לא, יענו, לאכול קצת, כי אין מה לעשות, אין לך זמן. כאילו, את גם לא חושבת על אוכל מרוב שאת כל הזמן עושה. אז בעיקרון, את הבן אדם השני שיודע סופי. יעל, אמרת לסדר. יעל הראשונה. אמא לא יודעת? אמא עכשיו תדע.
מה אמא שלך לבשת? מוכנה? יש לי משהו לספר לך. רוצה לנחש? ניקית את הבית היום? לא. מה לנחש? כל דבר שהוא חשוב, ניקית צריך להיות כאן, וניקית בעבודה. אבל לא מודיעים דבר כזה. סתם נראה לך! נו, אוקיי. אני עוזבת את ישראל. לאן? את עוברת אליי. אני ואלרום התקבלנו למרוץ למיליון. מה? כן. מה, את נורמלית? אני רצינית, זה לא מתיחה. תשמרי על עצמך, אבל. את חושבת שזה מתיחה, נכון? לא, זה מדאיג אותי, לקפוץ מכל מיני מקומות. נו, בסדר. לא, רגע, אבל מה לבשתי? לבשתי... נו, בטח תגיעו להודו או משהו. מה, את רצינית בכלל? כן, נו, אמא, זה רציני. מתי את נוסעת? עוד שבוע. מה? כן. את יודעת לאן את נוסעת וזה? לא. בגלל זה הייתה מנת? בגלל זה הייתה מנת? אני מסתירה את זה מכם כבר חצי שנה. אני שמתי לב, שמתי לב. עוד לקנדה ידעתי. באתי להגיד שאני שמתי לב בקנדה על כל מיני דברים. אמרתי, ניתן לה את הזמן. מה ניקיטה אומר? ניקיטה מבסוט. אבל לא עם ניקיטה? אני מתה על אירו. לא, זה לא. קיצר, מחר יש לנו ריאיון עם יהודה לוי, ומצלמים לנו את התמונה. אוי גאד. ואני חותמת על החוזה. אני רוצה לדבר עם אירו, שישמור עלייך, אני רצינית. אמא, די. בסדר, גם אני יכולה לשמור עליו, הכל טוב. וואי, הלב שלי דופה, כאילו את הולכת למילואים בעזה או בלבנון. למה רגשס? שמשמור אתכם. וגם אנחנו גם מחויבים לא לספר. ברור, זה סודי. אסור לנו לספר במשך שנה עד שזה יתחיל. עד שזה יעלה. ואלרום כבר מתואמים. למשל, כשהם מודיעים משימה, איך לחשוב, איך... כבר דיברנו על הכל, היה לנו חצי שנה לדבר. נכון, רציתי למרוץ. אמרתי לך, אם כבר למרוץ, כי אז לומדים, אם הם מכירים, את עוזבת את הארץ. אני עוזבת את ישראל. בסדר, לא ל... לא, אבל רציתי שזה יהיה דרמטי. שבוע, שבוע וחצי. וואי, זה נראה נורא עם ה... אגב, תרשמו לערוץ שלי, הערוץ על הספרות ועל החיים. בערוץ הזה אני שחקנית, כן, אני ממש שחקנית. מיכל, תציגי לי מה בדרך! ככה, אני באמת בחיים, במציאות. יש לך עוד שאלות? אני מקווה מאוד שבאחת התחנות אני אהיה ההפתעה שלכם, ואתם תצטרכו להתמודד איתי. אני מקווה שלא. וואי, יודה להביא, יודה. תמצאו לו קלה. יש לי משהו לספר לך. אני ואלרום התקבלנו למרוץ למיליון. רגע, זאת עוד אחת מהבדיחות שלך? לא, זה רציני. מיכלי. לא, זה לא מתיחה, אני לא עושה מתיחות בתכנים שלי אף פעם. מיכלי. אבל אני רצינית. הטיפוס של זאב, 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 זאב. רגע. ועכשיו יש כנראה אולי זאב אמיתי. אוקיי. אבל מה לעשות? אני אראה לך הוכחה, הכל טוב. זה קבוצה של ההפקה ושלנו. קוראים לנו האדומים, זה הצבע שלנו. אוקיי, אדומים זה צבע טוב, כן. זה יוטיוב. זה לא, עוד לא בטוח שאתם הולכים. לא, זהו, זה סופי. חוזה וזה עניינים, הכל. ועברנו מלא שלבים כדי להגיע לסוף. אוקיי, ומה יצא לך מזה? חוויה מטורפת, אתה רציני? אוקיי, בסדר. לא ראית מרוץ למיליון, אז אתה לא יודע מה יש שם, אבל זה מטורף. אני ראיתי פה ושם, לא? ואתה יודע כמה זמן אני מסתירה ממך את זה? חצי שנה. אוקיי. עוד כשהיינו בקנדה. זה רק אומר שאת סוף כל סוף מגלים שאת יודעת לשמור סוד. ברור, מה? ואת צריכה כושר גופני לזה? צריך, אבל כאילו אני עושה... ואלרון יש לו כושר? אלרון יש לו, מטורף. הוא עושה כל יום כושר, אני גם, מאז שכבר הבנתי שזה סופי. מתי את יודעת שזה סופי? אתמול קיבלנו את האבי האחרון. ומתי אתם יוצאים? עוד שבוע. עוד שבוע? כן. אין לך זמן לעשות כושר. אבא, עשיתי כושר כל הזמן הזה. לא נראה לי שאת בכושר. עשיתי כושר כאילו ריצות, היט, כוח, בבית. אתה לא ראית את זה כי אתה לא רואה את הבלוגים שלי. אני לא אעשה משהו בלי להיות מוכנה אליו. עבדתי עליך! סתם לא עבדתי עליך. אמרתי לך, אני מבחינתי כן לא אותו דבר, כי אצלך את זאב, כל הזמן זאב, זאב, זאב. לא, אני אף פעם לא זאב, זאב. ואני גם לא עבדתי עליך, אני רצינית. ניפגש בתקווה שלא בקרוב. אוקיי, בסדר גמור. אני מקווה. אז יש לי משהו לספר לך. אוקיי. ו... תתחתן בהיריון? התקדמנו. לא יודעת, כאילו אני בהתחלה חשבתי סדרה משהו, אבל זה נשמע קצת רציני. לא. זה מתחיל בעצוב, זה שאת לא הולכת לשמוע ממני בתקופה הקרובה. בכלל, והחדשות המסמכות... הטסה? זה שאני טסה. כי אני ואלרום התקבלנו למרוץ למיליון. באמת? כן. אומייגאד! כן. אומייגאד! כן. אומייגאד. איך זכיתם? זכיתם? כן. אומייגאד!
נכון. אומייגאד. טוב, אני קצת צדקתי, אמרתי תוכנית טלוויזיה, אבל חשבתי משחק. אומייגאד, דייב, זה מה שרצית. נכון. וואי, מתי זה מוכרז? אז יש לי עוד משהו לספר. מה? יש לי עוד שבוע אחרון בארץ. באמת? כן. יש לי מחר ראיון עם יהודה לוי. כן. אומייגאד, זה עם יהודה לוי? כן. אומייגאד. ואנחנו נצלם גם את התמונת יח"צ. מושלם. כן. יו, איזה מרגש בייבס. ואני מסתירה את זה כבר חצי שנה. באמת? כן. יחה. ידושית. כאילו, אתמול קיבלתי את התשובה הסופית. איך לא סיפרת לי אבל, כאילו? לא, מיון ראשון סיפרת לי. אבל לא סיפרתי שזה התקדם משום דבר, הנחתי פשוט שזה לא. נכון, אני העדפתי כי חתמנו על חוזה כמו שאני ואת חתמנו. אז זוכרת? ואשכרה, הקשבת לחוזה הזה מולי? כן. טוב, בסדר, גילי. רציתי גם להפתיע, כי אם בסוף זה לא היה קורה, הייתי פותחת פה. נכון, אני צודקת. כאילו, ממש היינו לחוצים, אני ואלרון, שזה לא יקרה, אז אמרנו כאילו, יאללה, תפילת, אם זה יקרה, נגיד, ואם זה לא יקרה, נגיד לכם עשינו, אבל לא עברנו. וואי, בייבס, זה ממש מרגש. כן. כאילו, אמיתי. וואי, תהי חזקה, בייבס. כן, זה... כאילו, תזכירי לעצמך באמת שכאילו, בסוף זה, זה זמן, גם עם החוויה, כי היא תהיה קשה לפעמים. אני גם פוחדת מגבעים. כן. לבטוח יהיה לך גובה. אני פוחדת בטוח. גם ממים. את לא יודעת לשחות, בייב. לא, אני שחיתי. אוקיי, שחית? שחיתי במבדקים ועברתי. אוקיי. פשוט אני פוחדת לצבוע, זה הקטע. כן. אני כרגע מרגישה בסרט. ושכאילו אני חיה באשליה, ככה אני מרגישה במשך חצי שנה. אומייגאד. אני ואלום כל הזמן אמרנו, איך אנחנו? למה הם לוקחים אותנו? אנחנו לא מתאימים, כאילו... אבל אתם מושלמים. אתם הולכים להיות איקונים בקטע שאתם תהיו הצוות המצחיק, וגם הצוות הרגיש. כולם הולכים לאהוב אתכם. כאילו, גם כי אתם רגישים וגם כי אתם מצחיקים. מאוד רוצים להגיע לגמר. אבל אנחנו גם לא יודעים מי יביאו, אנחנו לא יודעים איך נהיה, כאילו אנחנו מאמינים בעצמנו, אבל את יודעת, זה... תחשבי על זה שלא משנה כמה מדהימים יהיו אנשים אחרים, גם אם כאילו היו הכי חתיכים שיש, והכי בכושר, אני מדברת נגיד על הגברים הכי חזקים שיש, בסופו של דבר הם יכולים להיות מודחים על כלום, על שטויות. וגם האנשים שכאילו לא טובים בניווטים פשוט, איכשהו תמיד כאילו מצאו את הדרך שלהם. אז זהו, אנחנו ממש לא נראה בעיניים, ואני מתכוונת לעשות הכל ולהתגבר על כל פחד שיש לי. זאת תהיה חוויה גם, אחרי זה תספר לילדים שבסוף עשית משהו שהפחיד אותך. וזה גם למה אני מאוד חזק בכושר. נכון. כאילו... נכון! זה מסביר את השין... זה עשה לך טוב, אבל... כן. האמת שאני תכננתי לעשות את הכושר הזה הרבה לפני שידעתי שאני במרוץ. כן. אבל זה נתן מוטיבציה. אבל זה נתן לי מוטיבציה כפולה. כן. וזה גם למה עשיתי חיסונים, זה גם למה עשיתי רישיון ידני. אז בגלל זה שאלת אותי רישיון ידני. כן, אבל... חשוב ביותר אם אתם טסים לחול ולאירופה. כי את שאלת אותי, ואמרתי לך... בסוף אנחנו לא צריכים רישיון ידני. לא צריכים? אז הוציאו לנו את זה. בטוח לא צריכים? אז לא עשיתי. ומתי הכריזו עליכם? זהו, אני יודעת על כמה זוגות שהולכים להיות שפרסמו עליהם. כל השאר אני לא יודעת. לגבי מתי הכריזו עלינו, יכול להיות שיכריזו עלינו רק שזה יעלה, אבל ממה שהם אמרו לנו, שזה יקרה כשאנחנו נהיה בחול, כבר יעלו על זה. אז לי לא יהיה מושג מה מעלים עליי ברשתות. כן. את מבינה? זה מפחיד אותי קצת, כי... למרות שאת בן אדם, את כל כך לב שכאילו, אני חושבת שאם יעלו משהו שהוא שלילי ברשתות, זה מעיד עליהם ולא עלייך. לא, אני כאילו חושבת שזה לא משנה כמה לב יש, כאילו בסוף, מן הסתם, את יודעת, אנשים יגיבו תגובות רעות וזה, ובאיזשהו מקום אני אומרת, יופי, אני לא אראה את זה. כן, את מבינה? אבל תחשבי את זה שתתמקדי בטוב. אני חושבת נגיד... שכך הרבה אנשים יהיו בעדך. אני מקווה, כאילו, אנחנו מקווים. כן. אני יודעת, כל כך הרבה אנשים כאילו rooting for you, גם אם לא עוקבים אחריך. כל חברה שלי שמכירה אותך, גם אם זה מהאחיונים שלה, או כי היא מכירה אותך, כי היא מכירה אותך, כולם יש להם דעה טובה עלייך. אנשים כאנשים יהיו בעדך. אבל תשמעי, את לא יודעת בסוף איך תצאי. אני ואלרום לא יודעים איך נתפקד ביחד. האם פתאום אני אכיר את עצמי במצבים שאני לא ידעתי שאני אהיה ככה, את מבינה? אני סומכת עלייך. אני גם סומכת על עצמי, אני יודעת שאני בן אדם נאמן, שאני טובה, אבל לכי תדעי, כאילו, אני לא יודעת מה יקרה, פתאום אני צריך להעמיד מישהו ליד, כאילו, לא ליד אחת, יודעת, לשים מצור. ווואלה, זה יוציא אותי רע, את מבינה? אבל אין מה לעשות, אני לא יכולה לשלוט על זה, ואני חייבת להבין שאני קופצת למים, ואולי זה יהיה הדבר הכי טוב שאני אעשה, ואולי זה יהיה הדבר הכי גרוע שאני אעשה. בכל מקרה, מה שיהיה יהיה, וכאילו בסוף כל דבר נועד לקרות כמו שהוא קורה, את מבינה? נכון. פרסום תקבל, השאלה אם, גם אם הוא יהיה שלילי, השאלה אם מה אתה עושה איתו. כן. אני גם לא חושבת שאפשר להוציא אותך רע, כאילו, אני חושבת שבהכי הרבה אולי בשאלות טריוויה, כאילו, אולי יהיו דברים שאת באמת לא תהיי, שרוב האנשים לא ידעו. כן. מבינה מה אני אומרת? הצבע שלנו, כשבאנו לאודישן הראשון, היינו עם קפוצ'ון של יוטיוב, שנינו. אדום? זה היה אדום? וממש אהבו את זה. אומייגאד! כן. אדום זה הצבע הכי יפה! כן, זה הצבע אהוב עליי. וזה גם הצבע הכי מייצג, כי אתם יוטיוב. של יוטיוב, כן. וואי, זה ממש מייצג אתכם. את לא מבינה, צרחתי לו בטלפון כשהוא אמר אדום, המלהק. אמרתי לו, יא!
כאילו, אוי מיגד. זה מושלם. כן. אוי, מושלם, מושלם. ממש. וואי. קוראים לנו האדומים, ו... אוי, אתם כבר יודעים מה הצבע שלכם. כן. אני רק צריכה שתתפלל. לא, לא יהיה לנו אינטראקציה עם... כאילו, לא יהיה לנו קשר עם אף אחד. ניקיטה הוא האיש חירום שלי. איי, מעולה. אם יקרה חלילה משהו, גם חליל. אתם כאילו מקום וואי, שני, שלישי. ניקיטה יהיה לבד, מסכן. כן, בסדר, אין מה לעשות, ישרוד. אבל כן, לא, האמת שהוא ישרוד, הייתם כבר בלונג דיסטנס, אתם מכירים, אתם דמעתם על הכל. הוא רגיל לזה. אני צריכה פשוט שתתפללו, שנשאר שם כל הזמן. אני מאמינה בך. כאילו, באמת, באמת, אני מאמינה בך. אני גם מאמינה בעצמי, אבל אני לא יודעת איך אני אאמין בעצמי כשאני אהיה שם. הבנתי אותך. לחץ בריא זה טוב, לא, בלי פאניקה, שום דבר לא קרייסיס. טוב, אז אני חזרתי הביתה לניקיטוש, שהוא חגג היום יום הולדת, ורציתי לספר לך שהתקבלנו סופית למרות למיליון. וואו, יפה, מזל טוב. גם לי, מזל טוב לשנינו. הוא שאל אותי לפני שאני התחלתי לצלם את הוולוג הזה, מה קורה עם המרוץ? התקבלתם בסוף? לא התקבלתם? ניקיטה היה מודע להכל מהאודישן הראשון עד האחרון. סיפרתי לו על כל התהליך וכל מה שאנחנו עוברים, ומה קשה לי ומה פחות קשה לי, ואמרתי לו שאני אגיד לו מתי כבר סוף סוף נקבל את הוי האחרון של התקבלתם או לא. אז זהו, קיבלנו. יפה. אני את האמת דאגתי, כי אמרתי, יו, אם עכשיו מיכל לא מתקבלת, מצד אחד, אם את מתקבלת, זה הולך להיות קשה לי, כמובן, לא לראות אותך, אבל אמרתי, את כל כך רוצה את זה, שתתבאסי, ויהיה לי עוד יותר קשה, אם את תתבאסי, וכאילו לא, וזה יהיה, את מבינה? כן. גם אנחנו רגילים למערכת יחסים רחוקה, ולא להיפגש הרבה, כי לפני שגרנו ביחד, אז באמת לא נפגשנו הרבה. אני מאמין שזה לא ישבור אותנו. לא, ממש לא. פתאום מיכל שולחת לי, יודע, אתה שומע, אני כאילו נפרדת ממך. לגמרי, ביי, לא צריכה איתך. מצאתי פרדריקו בקוסטה ריקו. ממש. כן, אני ממש מתרגשת, וכאילו, גם אם אתה היית עכשיו הולך לאיזה משהו, להרבה זמן, אז הייתי מקבלת את זה באהבה, העיקר שתצליח, ואני מקווה שאני לא אחזור מהר, שלא ניפגש בזמן הקרוב. כי אם כן זה יהיה מבאס מאוד. אז נחזיק אצבעות. רגע, אז מתי? אז היום היה לנו את הריאיון עם יהודה לוי, שהוא מהמם, וואי, אתה לא מבין איזה נסיך הוא. ניקיטה פחות מכיר אותו, הוא שחקן מאוד מפורסם בישראל, ווואו, היה כל כך נחמד וצנוע, והיינו בהלם, כאילו התרגשתי ממש, הייתי קצת, יצאתי מהריצה קצת. והוא מנחה, נכון? הוא המנחה החדש. שבוע הבא זה השבוע האחרון שלי בארץ, כאילו לא מנותקת מהפלאפון, ושבוע אחרי זה נהיה מנותקים מהפלאפון, אני לא יודע כלום. יו. וצילמו אותנו גם תמונות יחץ. הרגשתי לשנייה באור הזרקורים, זה היה מושקע ממש, כאילו היה מלא צוות הפקה וצלמים ואיפרו אותנו ושיער ולבוש וכזה רקע לבן, זה היה מגניב ממש, כאילו אני כן רגילה לעשות דברים כאלה בקמפיינים, אבל הייתה לזה תחושה אחרת. הרגשתי שאני חלק מתחרות. אנחנו לבושים, מוכנים, לי המאפרת שלנו. ולחוצים בטירוף, כי... יהודה לוי, here we come. אנחנו עכשיו פוגשים אותו ומצטלמים תמונת יחץ, ונתראיין אצלו, ואימאלה. אבאלה. גדלתי עליו. רק שאני לא אצטרך לו בפנים. אני צריכה להיות מאופקת. שלום. יהודה. מיכל. מה קורה? קראת השם שלי? ברור, מה זאת אומרת? אתם מתרשים? וואי, הלב שלי יוצא מהמקום. לא עשיתי אף פעם דבר כזה גדול, ובטח שלא עם הבסטי שלי, אז כאילו, אני בחלום עכשיו, כאילו שנינו. כן, אנחנו שנינו מרגישים שאנחנו, כאילו, אנחנו קמים בבוקר, אנחנו מבדעים שאנחנו באמת במציאות. כאילו, תשמוט אותי, וזה לא עובד. זה שאת מספרת הכל עכשיו לבלוג, מתי זה יעלה? זה יעלה כנראה בעוד איזה שנה פלוס. זה כאילו יעלה אחרי שהתוכנית תצא לפועל. כן, חייב, אני לא יכולה לחשוף את זה לפני. גם כנראה שנראה אחרת, ועכשיו... עכשיו אני עם זקן, שנה אתם תראו אותי כבר, את יודעת. אולי קירח. רוב הסיכויים. אולי אני אצבע לבלונדיני. וואי, זה יהיה שונה. לא יודעת איך אני אראה עד אז. משקפיים בדוק שזה לא יהיה אלו, כי יש לי עכשיו משקפיים חדשים שיהיו איתי למרוץ. כן הצטלמתי עם אלה, ואני ואלרום כל כך נהננו להתראיין אצל יהודה, אז יש לנו שבוע אחרון ביחד, נחגוג יום הולדת לניקיטה. אתמול חזרתי הביתה, אמרתי, טוב, מיכל כנראה לא הכינה עוגה, אבל עדיין בדקתי, חיפשתי. באמת? אוי, לא. אמרתי, אולי. אנחנו בהלם. פרסמו עכשיו שאנחנו במרוץ, מה? אנחנו ליטרלי רועדים, הלב שלי דופק. זה לא אמיתי, זה חלום. הכל התחיל כבדיחה, חברים. תראו את המפרצים.
שיימם לנו, אז ניסינו. באנו בשביל הצחוקים, כאילו. וזה נהיה רציני. וואי, מי היה מאמין? אימאלה. אני באמת, אני רואה, הלב שלי ככה. אנחנו מקבלים מלא הודעות, ו... אנחנו לא יכולים לענות. אנשים כאילו רושמים, מה באמת? כאילו, אין מצב וזה. ואנחנו כזה, אין לנו מושג, כאילו... תראה את הפוסט הראשון. איזה שטויות. אנחנו חיים בסרט קשה. זה לא אמיתי. שמישהו עכשיו יאיר אותנו. כמה עברנו, אבל בשביל זה אתם לא יודעים. כן, ממש. עברנו וואו. דרך, ואנחנו עוד נעבור כנראה דרך, אני מקווה. מקווה, אמן. שלא נודח שלא נודח אחרונים. אבל כן, שיהיה בהצלחה. נחיה ונראה. פתאום ראשונים, סתם, חסך עלייה. עברנו באמת חתיכת דרך, ואני מקבל הודעות. אימא לי, אימא לי. וואו. אני לא מאמינה שהגעתי לרגע הזה. אני בלחץ מטורף. מחר אני יוצאת למרוץ למיליון. אני בהלם, אני כאילו, אני לא מעכלת, אני מרגישה כאילו זה חלום. כשאני ואלרום חתמנו על החוזה, גם לא האמנו, כאילו כל התהליך המטורף שעשינו במשך כל החצי שנה הזאת, כל רגע שעברנו שלב ועוד שלב ועוד, פשוט לא האמנו שזה אמיתי. כל כך הרבה פעמים בחיים שלי הייתי רגילה לקבל לא, כל הזמן לא, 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 על כל אודישן שעשיתי ועל כל דבר שרציתי, אז פתאום לקבל כן ועוד כן למשהו שהוא מטורף. כל כך מתרגשת לעשות את זה, ואת כל המשימות שהולכות להיות, ולהתגבר על כל הפחדים שלי, של הפחד גבעים והמים, ואני מקווה שאני אספיק לעשות הכל, וכאילו אני מקווה שאני אגיע רחוק, כי הפחד הכי גדול שלי, וגם של אלרום בתכלס, למרות שהוא הרבה יותר אופטימי ממני, כאילו שזה טוב, יש לו ביטחון מאוד גבוה לגבי זה, ואני ממש שמחה, כי צריך שיהיה את הבן אדם הזה שירים, כי אני גם יכולה להרים, פשוט כרגע אני נורא חסרת ביטחון, אני נורא מפחדת שלא נצליח בגללי, אני פוחדת שאני לא אצליח, פשוט שאני אעכב אותו, כאילו אוף, אני בסרטים, אני ממש פוחדת שנהיה המודחים הראשונים, ואני ואלרום יצא לנו לדבר על זה לא מעט, שמן הסתם כאילו חייב להיות זוג ראשון שיודח. פשוט זה יהיה מבאס להיות מודחים ראשונים אחרי כל התהליך המטורף שעברנו, ואנחנו רוצים לטוס לחול, כאילו כנראה שההזנקה הראשונה תהיה בישראל, אין לי מושג, זאת ההשערה שלי, ואם זה יהיה בישראל זה אומר שלא נטוס לחול ולא נעשה את המשחק בעולם, וזה הכי מבאס, כי בשביל זה באנו, בשביל לעשות את זה בכל העולם. אני כאילו מצד אחד אני אומרת, כן, בא לנו לנצח. אני לא באמת מאמינה בזה שננצח, אני רק אומרת כזה, כן, זה כזה fake it till you make it. אני כאילו אומרת את זה רק כדי שאולי זה ישפיע. כל עוד אני בגישה של רבק ושל רעל בעיניים, אז כאילו זה יעזור לי, זה יעלה לי את הביטחון. פשוט עכשיו אני במצב שאני כל כך לא מאמינה בעצמי, ואני כן מאמינה באלרום. אני חושבת שהוא יהיה תותח, פשוט מפחיד אותי בטירוף שנודח ראשונים. ואם זה יקרה, אז אני אבין שכאילו מה ששלי שלי, ומה שלא אז לא. הכל קורה לטובה. הם אמרו לנו שאנחנו הזוג הראשון שהם ליקו, כאילו עשינו את האודישן הראשון בשבוע השני של האודישנים, ואנחנו הראשונים שעברו כל שלב וכל אודישן שהיה, שזה מטורף. כאילו, אני לא יודעת למה הם רצו אותנו, כאילו, מה, למה אנחנו, כאילו, במה אנחנו מיוחדים, אני לא מבינה את זה, אבל אני מצד שני גם נורא מבסוטה על זה, כאילו, וואו, סוף סוף. תגיד לי תודה פשוט. אני צריך להתעשת על עצמי, כאילו, הכל בראש, אני צריכה לזכור שהכל בראש. כן, התאמנתי הרבה, אבל אני לא חושבת שהתאמנתי מספיק, כאילו, אני לא בכושר עכשיו מטורף. וראיתי ששאר הזוגות בכושר מדהים, כאילו, חשפו כמה ברשתות, היה פרסום על כל מיני זוגות, ואמרתי, אימא להם, כל כך יפים וכל כך חזקים, ובטח גם חכמים, כאילו ראיתי שחלק מהם עובדים בעבודות מאוד חכמות כאלה, ואני כאילו, מה, אני יוצרת תוכן, אני יוטיוברית, מה, במה אני, אין לי שרירים, אני לא בכושר C, אני סבבה, מבחינת מוח אני בסדר. אמרו לנו להרוס כל מיני דברים, אמרתי, טוב, אני ארוס כמה שפחות, מינימליזם, לא בא לי לסחוב הכל על הגב, כי בסוף אני סוחבת את זה. אלו כל הדברים שהבאתי מהבית. יש כאן חזיות, זה שלוש טופים. שישה תחתונים, כמובן הכל מחפשים שם. גרביים הם מביאים לנו, סט לחורף, דברי טיפוח, כל מיני דברים של בנות. אתם יודעים, פדים וזה עניינים. עד שזה לא יעלה לטלוויזיה, אני לא אאמין. כל שלב שעברנו היינו בהלם. יש לי משקפיים חדשים, חיברתי למשקפיים חוט כזה, למקרה שזה יעוף במשימות. יש לי גם עוד משקפיים כאלה, ועוד את הזוג הקודם, ככה שיש לי מספיק בקאפ, למקרה וחלילה יישברו, ייפלו לי ענה ערב. ויש לי כזה מחשבה של, ואם אני לא אצליח, ואם אני כן אצליח. זה כל הזמן ככה, כזה on and off. ויאללה, אני הולכת מחר להיות אני ב-100%, להיות טובה ולא לשכוח להיות
בן אדם, לא לאבד את עצמי. אני ממש מפחדת שאני אאבד את עצמי. אני לא יודעת איך אני אגיב בכל מיני סיטואציות. כאילו, אני כן מכירה את עצמי, ובצבא התמודדתי עם סיטואציות מאוד קשות, ועדיין נשארתי בן אדם, אבל פה זה קצת שונה מצבא. אני מחכה לזה, כאילו, אני חיכיתי כל כך לשינוי בחיים שלי, שסוף סוף יקרה משהו, שסוף סוף הכל ישתנה. כאילו, אני לא אהיה באותה נקודה, אני לא מרגיש שאני תקועה, אני אעשה משהו גדול, אני אעשה משהו מטורף, ולעשות את זה עם אלרום שהוא באותה נקודה כמוני, הוא גם מרגיש שבא לו שינוי. אז לעשות את זה ביחד איתו, זה הדבר הכי מדהים שיכול לקרות. אני עושה משהו שלא הרבה אנשים זוכים לעשות, ואני צריכה להגיד תודה רק על זה. רק על יום אחד שאנחנו שם, גם על זה להגיד תודה, על כל דבר. שבכלל אני בפנים, שאני בתוך התוכנית ביחד עם אלרום. ואם נגיע רחוק, אז עוד יותר תודה כפול מיליון, כאילו. מרוב התרגשות, אז האקנה שלי פתאום התפרץ לו. מלא זמן ש... לא התפרץ לי ככה אקנה. בסדר, עכשיו אני הולכת לחזור שזופה, כנראה אולי אני ארד במשקל, אין לי מושג, נעשה מלא כושר. אני לא אכפת לי, אני לא מפונקת, לא אכפת לי להזיע, להיות בלי איפור, להיראות כמו מפלצת. גם פרסמו שאני ואלרום במרוץ, וזה מה זה מלחיץ אותי. לא יודעת, בטח כאילו מלא אנשים דיברו עלינו באותו רגע. מתארת לעצמי שיש אנשים שהם אמרו דברים טובים, ויש אנשים שאמרו דברים רעים. לא קראתי תגובות ברשת, כי לא רציתי שזה יוריד לי עוד יותר, אז אמרתי, אוקיי, אנחנו לא קוראים תגובות. וואלה, בטח אנשים פתחו עלינו עין, בטח אמרו דברים רעים. איכלו לנו שלא נצליח, ובא לי להוכיח לכל האנשים האלה שלא האמינו בי, שאמרו לי שאני לא אצליח, שזלזלו בי. לכל אלה שרוצים שנפסיד וניפול, אני רוצה להראות להם שנצליח. עצם זה שאנחנו בפנים כבר הצלחנו, אבל בא לי גם בתוכנית להצליח, וזה מאוד מדרבן אותי, זה שאני עושה את זה לא רק בשביל עצמי, אני עושה את זה גם כי בא לי להוכיח לאנשים, כאילו כן, תראו, אני יכולה, ואנחנו יכולים. אני מס לי להרגיש שאני כל כך למטה ונחותה ולא מספיק טובה. אני רוצה כזה לתת פייט שאנשים יגידו, מה? זאת מיכל מצוב? זה אלרום בן אברהם? מה קורה פה? מצד שני מפחיל אותי גם שלא נצליח. ואז אנשים יגידו, איזה כיף, הם לא הצליחו, ואנשים ישמחו לעד כזה. או יצחקו עלינו שלא הצלחנו. אבל אני צריכה לחשוב חיובי, תחשבי חיובי, תחשבי חיובי כל הזמן. המשפחה שלי אמרו לי, אנחנו לא נתאכזב, כאילו, תעשי מה שאת יכולה, ואת יכולה, וכאילו, הם ממש פרגנו לי ועודדו אותי. אפילו שהם אומרים שזה לא יאכזב אותם אם אני לא נגיע רחוק, עדיין יש בי את הפחד הזה של לאכזב אנשים שקרובים אליי. ויותר מהכל, אני מפחדת לאכזב את עצמי, אני מפחדת לאכזב את אלרום. הפחד הכי גדול שלי, אפילו יותר מגבעים, זה כישלון. הכנתי לעצמי עכשיו קפה אחרון של בית. היום זה היום. ככה אני הולכת לצאת עם הקרוקס. זה הלוק עם המרץ שלי. קישור בתיבת מידע למטה. וואי, אני מה זה רוצה שאני ואלרום נהנה? אני רוצה שתהיה לנו את החוויה הכי מדהימה בעולם. זה מה שהכי חשוב, ליהנות. אני רוצה לכתוב לניקיטה. מכתב קטן. לניקי. הוא בטח ישמח לראות את זה. ביחד עם זה, אני מצרפת לו מתנה, סתם. פשוט אסור לי פלאפון. אז אני צריכה... זהו, אני הולכת להיות מנותקת מהפלאפון, כולנו בעצם, למשך כמה זמן שאני אהיה שם. אז אני הולכת להביא לו את הפלאפון שלי, ביחד עם הפתק. השעה עכשיו, 5:30, איזה חמוד! וב-5:50 המונית אוספת אותי. אלא לא נודע, אין לי מושג לאן. שמתי לו את זה פה, ואני אלך לתת לו נשיקת להתראות, כמובן בלי להעיר אותו. אז יאללה, יצאתי לדרך, תאחלו לי בהצלחה. בטח אתם כבר יודעים מה קרה. ולא לשכוח, לחייך. ביי יוש. אתם הזוג שהגיע במקום 13 ואחרון לצערי. ידעתי. בשבילכם המרוץ הזה נגמר. לא, יאללה. חיים פעם הבא נהננו בקירוב, ולמדנו את זה. כבר היה להם איפה שהוא, אני לא אשקר. זה רק משחק, אבל בסוף המשחק הזה לימד אותנו כל כך הרבה על עצמנו ועל החברות שלנו. תודה שבאתם. תודה. עליך. תודה לך, תודה לך. עברנו דברים שמעולם לא חשבתי שנעבור ביחד. כל הזמן הייתה לנו את האש הזאת בעיניים, כל הזמן לא ויתרנו. אני מבסוטה מכל התהליך, המסע. רק לחזק אותך. נכון, תאמינו לעצמכם. תאמינו לעצמכם. אחד משמעית, תקשיבו לעצמכם, זה חשוב. תודה לכולם. ואולי תיפור את העולם, לא עושה מיליון לא סטאוס. יאללה, איפה יש שני?
אוקיי, חזרתי הביתה. האמת שאני קצת בשוק מכל החוויה המטורפת הזאת, ואני בשוק שאני בארץ. כאילו, עברו רק שבועיים, אבל כל יום שם עובר כמו שבועיים, סבבה? באמת, זה מטורף שאני כאן. אני מרגישה קצת בהזיה כזאת. אז התקלחתי, נחתי קצת, ישבתי עם אחותי יעל, דיברנו וזה. והאמת שדי נמנעתי להגיע לרגע הזה, שאני פותחת את הפלאפון, ובודקת מה מומי. אני מתארת לעצמי שקיבלתי הרבה התראות, אני לפחות מקווה שאנשים חשבו עליי. אני מקווה שאני אראה כאן לא מעט התראות. כן, זה רק שבועיים, יש כאלה שהם הרבה יותר, אבל בשבילי זה מלא. עכשיו השעה 8:30. דבר ראשון, מוזר לי להחזיק פלאפון ביד, כי אמרתי לכם שכל יום שם עובר מלא זמן. דבר ראשון, כמה שיחות שלא נהנו. אוקיי, לא הרבה. לפחות למישהו אכפת ממני. איזה מוזר זה, שתבינו שאני לא ידעתי מה קורה בעולם. הבנתי שהיה מבצע, שהיה מתיחות בארץ, שמזה חששתי, כי לא עדכנו אותנו לגבי זה. אמרו לנו שיש משהו בארץ, התחממות, לא אמרו לנו מעבר. הבנתי שנועה קירל ניצחה מקום שלישי באורוויזיון, שזה מטורף. לא כזה התעדכנתי במה שקורה בעולם. שתבינו, כל הזמן הפלאפון היה לי פה בדירה. יאללה, וואטסאפ, בוא נראה. אומייגאד! כמה התראות! אימאלה, אני בהלם. היה לי פומו שאני מפסידה דברים, ועכשיו אין לי פומו, עכשיו יש לי כאילו ג'ומו. זה עבר את ה-2000 הודעות נראה לי. זה גם עושה לי טוב בלב של מישהו אכפת ממני, אבל זה גם קצת מפחיד, כי אני צריכה עכשיו לקרוא הכל ולראות מה הפסדתי ומה קורה. ביומיים הראשונים היה לי פומו, אימאלה, אומייגאד, בטח אני מפסידה דברים, כל מיני סיפורים, ועכשיו אני כזה... תודה לאל שהפסדתי, בזמן הזה יכולתי לחיות את החיים. כולם רושמים לי דחוף לענות, דחוף לענות. כאילו חכו, רציתי קצת זמן בלי פלאפון גם בישראל. אני מאוד אהבתי את ההתנתקות מהפלאפון, זה עשה לי מה זה טוב. איך אני עונה להכל? מה זה כל ההודעות האלה? גם חדשות טובות וגם חדשות לא טובות, כאילו... אימאלה, זה מלחיץ אותי קצת. יו, איך, מאיפה אני מתחילה? שנייה, רגע, מה קורה פה? וואי, וואי, וואי. אני מתחילה לענות עכשיו לאנשים, והאמת ש... מה זה לא בא לי? וואי, אני, נראה לי זה ייקח מלא זמן לענות לכל ההודעות האלה. אני מרגישה פתאום כזה מקוברת. סתם. התראות בטיק טוק! Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mine. בואו נשמע איך אתם, איך אתם מרגישים אחרי? אנחנו עכשיו יותר טוב. הרבה יותר טוב. כן, עבר המון זמן. עברו דברים באמת קשים במדינה, ואנחנו לוקחים הכל בפרופורציות. מצטרפים אלינו המודחים הראשונים מהמרות, שבת שלום למיכל ולרון. אתה רואה כאילו הטייטל? כן, טייטל ממש. המודחים הראשונים. הטייטל הכי שווה. אנחנו מתחילים בו ברמות. כן, רשמתי באינסטגרם שלי, המודחים הראשונים במרות למיכל. איזה קטע, בוא תסביר לנו כיף. לקחנו את זה בכבוד, נכון, זה מבאס. אבל ממשיכים הלאה בחיים, יש דברים יותר גרועים מזה. וכן, הודחנו ראשונים, ואנחנו מקבלים את זה ברוח ספורטיבית. מעולה. זה טייטל איקוני, כאילו. אני זוכר את המודח הרביעי, כאילו. מי זוכר? את הראשונים זוכרים. נכון. ראשונים. לא, אף אחד לא זוכר את הראשונים, בינינו. בואי, מחר אף אחד לא זוכר אותנו. אז איך אתם בכל זאת מסכמים את החוויה הזאת שנקראת המרוץ למיליון? אמנם לא חוויה ארוכה במיוחד, אבל בכל זאת. וואו, היה לנו מדהים ברמות, אנחנו באמת אסירי תודה שהגענו לזה. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.